אצל כל יהודי שזה. וכשבן אדם מלבט את הנקודה הזאת, כשבן אדם לומד מוסר, מקבל מרבני אמת, בא ולומד את התורה, מקיים מצוות לאמיתותה של תורה, זה נדלק אצלו. אז הוא יכול להבחין ולראות בדיוק איפה האמת והשקר נמצאת. ואם צריך להשפיל עצמו למען האמת, הוא ישפיל עצמו. אם צריך לעבור ביזיונות, מלחמות, מלחמות. למה? כי אם זה האמת, הולך איתה עד הסוף. ואם זה לא האמת, אז מה זה כל הכיפה וכל הקישוטים? תגזור, אחי, תוריד הכל. אתה חרת, אז תוריד הכל. עשיו היה בעל אדרת זקן. כך מביאים במפרשים. היה לו מצח גדול. מי שרואה אותו, אין אדמור יותר גדול ממנו. הוא ידע תורה ישר והפוך. זה שאומר המדרש, הוא היה מתפלפל עם יצחק אבינו, אם צריך לעשר את התבן או לא, זה לא חרת. היה לו סברות. הוא ידע גמרות. הוא ידע תורה. אבל דבר אחד לא היה לו. רק אחד, קטנצ'יק. ליבו לא היה מסור בידו. ברגע שהלב מעבב לו, הוא ראה בחורה יפה, הוא מקפל את הפה קלח, הוא סוגר את הספרים בראש, הוא שם את הכל בצד, הוא עולה על האופנוע, מניע את הארלי דיווידסון, יורד לאילת. הופך את הקסקט, את הזקן אפשר להשאיר, זה כמו האיפים. מדליק את המקטרת של הברונקס, ויורד לאילת. מרביץ 4 ימים באילת, גמר את הבלגן, בדרך חזרה עובר לירושלים. הוא לא פרייר. תובל במוצא, של יאו נביא תבל. משם בכותל, תיקון לכללי, לומד, חוזר לבית מדרש באשקלון, הכל בסדר. זה היה עשיו. אומרת הגמרא, באותו יום חזר עייף. תראה מה רש"י אומר, זה גמרא בבא בתרא. מה הגמרא אומרת? 5 עבירות חמורות עשה. גילוי עריות, שפיכות דמים, אנס אישה ארוסה בדרך, רצח את בעלה. אתה קורא את הדברים, אתה לא מאמין. גמרא אומרת לך. מה, זה הבן של יצחק? כן. אבל איך? הוא היה דורש במנחה, לאלפים. הוא היה הדרשן של מנחה בבית כנסת. איך יכול להיות? הוא רואה במצח לאנשים הכל. יש חוכמה, יש לדעת דברים, ויש לעשות. ליבו לא מסור בידו. מה אומר ליעקב? הנה אנוכי הולך למות. ולמה לי זה בכורה? מה אני צריך את הבכורה בכלל? מוכר לך אותה, תביא את הנתית הראשי, נגמר הסרט. בואו, אתה מוכר את העתיד שלך, שילדיך, צאצאיך, כל הדורות. כשנזיד אנשים אתה מוכר הכל, מוכר. כמו אדם, הזמין אותו לשיעור תורה. גמרא, הלכה, מוסר, רבנו בחיה. דברים טובים. הוא בדרך עם האוטו. עוד רגע הוא מחנה, קשר אליו מיקו. החבר מהקיוסק, באפרידר. אל צ'רלי, איפה אתה? אולי אני פה בשיעור. אולי תעשה פרסה, אחי. אנחנו פה בסביבת רווקים. מסיבת הרגים של מי? אליקו. מה, הוא מתחתן? בואלה, כלא ידעתי. טוב, אחרי השיעור. מה אחרי השיעור? גבר, לא כבר בסוף. תגיע עכשיו. לא נעים, גבר. בואו כמה שעתים קטנים, תלך לשיעור. האבל עושה פרסה, הולך. מכרת את הבכורה, זה התורה הקדושה בנזיד עדשים. זה קורה לנו ביום-יום. היית בדרך לנץ, עשה פרסה, הלך מקום אחר. אני אתפל ב9, אמר. תגיד לי מה, אתה בסדר? אבל כבר השם העיר אותך. קום תלך, יא עגל. לא, אני, תשמע, זה לא מרגיש טוב, אני לא פה בא במחשב, בוואטסאפ, אני קבעתי, על מי זה קבעת? אסור לעשות כלום לפני תפילה. ללך להשם ישירות. מה אתה מוכר את הבחורה בניזה נשים? זה מעשה עשיו. זה המעשים של עשיו. יעקב, ראשון בקדושה. לא צריך להיות צדיק הרבה. זקנים, עניינים, לא צריך. זה בחוץ סטייל. לא צריך, מי אתה? יכול להיות אדם בעל בית צדיק עשת עולם גם. שחית מנחה ערבית מסודר במניין. מכבד את הרבנים, נותן צדקה. לומד תורה שעה, שעתיים ביום. הולך בדרך ישרה, מקדש עם שמיים. בדור שלנו, צדיק עשת עולם, מה תגיד? ואם זה אברך שיושב ומת על התורה בדרך השם, זה קודש הקודשים יאמר לו, זה רבי שמעון בדורו, זה גמרות. בדור שלנו לא צריך הרבה כדי לקרות צדיק, אבל תקום תעשה. אבל אל תרמה על הדרך, אל תהיה עשיו. אל תהיה עשיו, קבל את האמת ממי שאמרה.